הם דיברו ברוח. אני חושב סתם זקני הכפר, אוקיי, בסדר, רות, בועז, בוא נברך. או, פתאום רוח הקודש נפל עליהם והם התחילו להתנבא. והנה מה שמומע אחרי זה. שהזרע שהאדון נותן לך דרך רות מוביל למשפחה גדולה כמו פרז. אני חושב שהם התנבאו על גוף המשיח. הם לא ידעו. משהו שבא מזרע של בועז, שהפך להיות משפחה גדולה, זרע של אברהם. אני לא חושב שהם ידעו על מה שהם דיברו. וכל הנשים אמרו לנעמי, ברוך אדוני אשר לא השבית לך, גואל היום ויקרא שמו בישראל. זה כלומר שהבן של רות הוא יהיה מפרסם. מה השם שלו? מי יודע את השם שלו? לא? הוא ממש מפרסם, נכון? כולם יודעים את עובד. עובד, מי זה עובד? איפה עובד? חמוד עובד, אבל אנחנו לא זוכים אותו. זה לא קרה. הם התפללו שהשם שלו יהיה מפרסם. הם דיברו על ישוע. הם דיברו על המשיח. הזרע שרות רבה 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 עד ישוע.